שלום לכולם, כאן מתן ממגנוס איתור וחילוץ, וברוכים הבאים להדרכה על המכשיר הלווייני מדגם A. אנחנו נלמד בהדרכה כיצד שולחים הודעת הכל בסדר, כיצד מפעילים SOS ומתנהלים בחירום, וכיצד משייכים את המכשיר הלווייני לטלפון הסלולרי בבלוטוס, על מנת לבצע שימוש באפליקציה בצורה נוחה במהלך הטיול. בצד שמאל למעלה יש לנו את לחצן ההפעלה, מעליו נורית ההפעלה. בצד ימין למעלה יש לנו את לחצן ההודעה המובנית, הודעת הכל בסדר, ומעליו נורית ההודעה. ובצד ימין למטה יש לנו את לחצן ה-SOS ומעליו נורית ה-SOS. ביתר הכפתורים ניגע במהלך ההדרכה. על מנת להדליק את המכשיר יש ללחוץ על לחצן ההפעלה כ-3 שניות לאחר שמתקבלת תגובה בנורית ההפעלה, ניתן לעזוב את הלחיצה. כל עוד המכשיר הלווייני דולק, נורית ההפעלה תהבהב פעם אחת כל 3 שניות באור ירוק. במידה ונורית ההפעלה מהבהבת פעם אחת כל 3 שניות באור אדום, זה אומר שהסוללות חלשות ויש להחליפן בהקדם. ניתן לבצע שליחה וקבלה של הודעות רק כאשר המכשיר הלווייני דולק וחשוף לשמיים פתוחים. ישנם שני סוגים של חשיפה לשמיים פתוחים. ישנה חשיפה מוגבלת וחשיפה מיטבית. חשיפה מיטבית זוהי חשיפה לכל כיפת השמיים שמסביב, ובהתאם ליותר מסלולי שיוט של לוויינים. חשיפה מוגבלת מאפשרת חשיפה למספר לוויינים מוגבל ולמסלולי שיוט מוגבלים, ולכן זמן שליחה וקבלה של הודעות במקום כזה עשויות לקחת הרבה יותר זמן מאשר בחשיפה מיטבית. הודעת הכל בסדר. ההודעה מגיעה אל הנמען ב-SMS. הנמענים הם אנשי הקשר שהוגדרו בעת ביצוע ההזמנה. ה-SMS שמתקבל אצל הנמען מכיל את התוכן Everything is okay, הכל בסדר, ובנוסף הנמען גם מקבל לינק באותו ה-SMS. כשהוא לוחץ על הלינק הוא רואה על גבי המפה את המיקום המדויק ממנו נשלחה ההודעה. חשוב לבצע תיאום ציפיות מול אנשי הקשר לגבי תדירות שליחת ההודעות, על מנת שאף אחד לא ימתין להודעות וידאג לחינם. על מנת לשלוח הודעת הכל בסדר מהמכשיר הלווייני, יש לוודא כמובן מכשיר לווייני דולק וחשוף לשמיים פתוחים. יש ללחוץ על לחצן ההודעה כ-3 שניות עד לקבלת תגובה בנורית ההודעה. נורית ההודעה תהבהב פעם אחת כל 3 שניות, כל עוד ההודעה בתהליך שליחה. כאשר ההודעה תשלח, נורית ההודעה תסיים להבהב. לנורית ההודעה ישנו תפקיד נוסף במהלך הטיול, והוא להתריע על כך שיש הודעה נכנסת במכשיר הלווייני. ההתראה תופיע בצורה של היבוב כפול בנורית ההודעה. SOS. במצב בו מטייל חש איזושהי סכנה או מצוקה לגוף או לנפש, מצוקה פיזית או מצוקה נפשית, יש להפעיל SOS במכשיר הלווייני. אין להתמהמה בנוגע להפעלת SOS. אם מטייל בטרק בגובה חש תסמינים של מחלת גבהים, אין להמשיך בטרק ולעלות בגובה ולהפעיל SOS באיחור כשהמצב מורכב יותר מאשר בתחילת אירוע חירום. אנחנו במגנוס איתור וחילוץ מעדיפים שמטייל יפעיל SOS כמה שיותר מהר, על מנת שאנחנו נקבל את אירוע החירום כמה שיותר מוקדם ונוכל לגדוע אירועי חירום עוד באיבם. לא מתבצעת הפעלה של SOS לטובת בדיקה, לא בהדרכה ולא במהלך הטיול. SOS מהמכשיר הלווייני יש להפעיל רק בזמן אמת, רק בעת אירוע חירום שמתרחש.
על מנת להפעיל SOS במכשיר הלווייני, יש כמובן לוודא שהמכשיר הלווייני דולק וחשוף לשמיים פתוחים. בשלב הראשון, יש להחליק את נצרת האבטחה שמאלה, אותה נצרה שמונעת לחיצות שווא. כאשר הנצרה מוסטת שמאלה, ניתן יהיה ללחוץ על לחצן ה-SOS שצבוע באדום. לחיצה על לחצן ה-SOS כ-3 שניות, עד לקבלת תגובה בין נורית ה-SOS ונורית ההודעה. נורית ההודעה גם כאן תמשיך להבהב כל עוד ה-SOS בתהליך שליחה. כאשר ה-SOS נשלח ונאסף על ידי לוויין, נורית ההודעה תפסיק להבהב. אנחנו במאגנוס נדע מי המטייל, אנחנו נדע היכן הוא נמצא, ואנחנו נדע שהוא במצב מצוקה. טרם נדע מה קרה, באיזה סוג של אירוע חירום מדובר. האירועים מאוד מאוד מגוונים, ולכן אנחנו שואפים ומתכתבים עם המטייל שהפעיל SOS כמה שיותר מהר. ההתכתבות מתבצעת בצורה מאוד נוחה ופשוטה. ברגע שמטייל מפעיל SOS במכשיר הלווייני, באפליקציית ארטמייט שמחוברת למכשיר הלווייני בבלוטוס, נפתח צ'אט באופן אוטומטי, צ'אט שנקרא SOS. כמובן שהאפליקציה אינה דורשת קליטה סלולרית או של וי-פיי בטלפון הסלולרי. לכן הטלפון הסלולרי יכול ורצוי שיהיה במצב טיסה. כל מה שדרוש מהטלפון הסלולרי על מנת שהאפליקציה תעבוד ותשמש כמסך, זה חיבור בלוטוס תקין בין המכשיר הלווייני לבין הטלפון הסלולרי. לכן, כששמים מצב טיסה בסלולרי, לא לשכוח להדליק חזרה את הבלוטוס, על מנת שהם ימשיכו לתקשר אחד עם השני. על מנת לכבות את ה-SOS, יש ללחוץ על לחצן ה-SOS, לחיצה נוספת כ-3 שניות עד לתחילת היבוב בנורית ההודעה ונורית ה-SOS. כאשר הודעת ביטול ה-SOS תישלח, נורית ההודעה ונורית ה-SOS תפסקנה להבהב יחדיו, והמכשיר יחזור למצב רגיל, היבוב רק בנורית ההפעלה בצד שמאל למעלה. על מנת לשלול מצב שבו מטייל שולח הודעת ביטול SOS בטעות, לחץ לחיצה נוספת בטעות, אנחנו במאגנוס איתור וחילוץ מבקשים גם להוסיף ולשלוח הודעת הכל בסדר. כאשר אנו מזהים שהודעת הכל בסדר יצאה מהמכשיר הלווייני, לאחר כיבוי של SOS, זה יוצר אימות פוזיטיבי וודאי לכך שהמטייל יצא מכלל סכנה. כל עוד לא נשלחה הודעת הכל בסדר לאחר כיבוי ה-SOS, תופעל הגשת סיוע לנקודה ותפעול אירוע החירום ימשיך כרגיל. אופן השימוש במכשיר במהלך הטיול. כאשר אנו נמצאים באזור שיש בו קליטה סלולרית, המכשיר הלווייני יכול להישאר כבוי ובתיק. כאשר נהיה באזורים שהם מנותקים מתקשורת, נשתמש במכשיר הלווייני. לשם כך לקחתם אותו לטיול, כדי שאף פעם לא תהיו מנותקים מאמצעי תקשורת. יש להדליק את המכשיר באזורים בלי קליטה ולשלוח הודעות על פי התדירות שנקבעה מול אנשי הקשר. יש לוודא שהמכשיר הלווייני כבוי בכל עת בה הוא אינו חשוף לשמיים פתוחים. כאשר המכשיר הלווייני דולק, הוא מחפש לוויין. במקום סגור הוא אינו יכול לאתר לוויינים. ולאחר ניסיונות שווא לאתר לוויינים, הוא צורך את הסוללה בצורה מאוד מוגברת ומהירה. לכן יש לוודא שהמכשיר הלווייני כבוי לפני שנכנסים למקום סגור, ויש להדליקו רק כאשר יצאנו לשטח שחשוף לשמיים פתוחים. יש להצטייד בסוללות של חברה טובה ומוכרת כדוגמת דורוסל או אנרג'ייזר.
צריכת הסוללות משתנה בהתאם לתדירות השימוש במכשיר. זוג סוללות רגילות יעניקו 5 עד 7 ימי עבודה. זוג סוללות מסוג ליתיום יספקו לנו זמן עבודה כפול. אם המכשיר הלווייני סופקו סוללות חירום מסוג ליתיום, אין לבצע שימוש בסוללות החירום. הן סופקו עם המכשיר הלווייני רק על מנת שיהיה למטייל קו הגנה אחרון של סוללות, מעבר לסוללות שבהן הוא ישתמש ביום יום. סוללות חירום אלו יש להשיב חזרה למגנוס עם המכשיר בסיום השימוש. יש לשאת את המכשיר הלווייני בכבודת היד בטיסה. סוללות הליתיום ככל הנראה יעלו גם כן בכבודת היד. במידה וחברת התעופה מנחה לשלוח את סוללות הליתיום לבטן המטוס, יש להפריד את הסוללות מן המכשיר ולשלוח אותן לבטן המטוס. את המכשיר הלווייני עצמו, בכל מקרה, יש לשאת בכבודת היד. טרקינג, ישנה אפשרות במכשיר הלווייני שנקראת טרקינג. פונקציה זו גורמת למכשיר לעדכן את המיקום כל 10 דקות. וכך זה מופיע במערכת של היוזר, של המשתמש. כל נקודה היא בעצם דקירה של נ"צ. פונקציה זו צורכת סוללה בצורה מוגברת, ולכן במקום להפעיל טרקינג מהמכשיר הלווייני, עדיף בעצם לשלוח הודעות, גם הודעות הכל בסדר, וגם הודעות בטקסט חופשי. כל הודעה שנשלחת מהמכשיר הלווייני כוללת גם מיקום, והמיקום הזה נשמר במערכת בדיוק כמו שהטרקינג שומר מיקומים במערכת. יתרון נוסף של ההודעות זוהי הצריכה הנמוכה יחסית של הסוללות לעומת הטרקינג, והעובדה שמישהו בבית מקבל הודעה מהמטייל. חיבור המכשיר הלווייני לטלפון הסלולרי. יש להוריד את אפליקציית ארטמייט לטלפון הסלולרי מבלי לפתוח אותה. יש להחזיק את המכשיר הלווייני ביד כשהוא כבוי. כשהמכשיר הלווייני כבוי, יש ללחוץ על לחצן ההפעלה לחיצה ארוכה של כ-12 שניות. לאחר כ-3 שניות הנורית תידלק, יש להמשיך ללחוץ ולא לעזוב את לחצן ההפעלה עד לתחילת היבוב כפול בנורית ההפעלה. כשמזהים היבוב כפול בנורית ההפעלה, ניתן לעזוב את הלחצן ולגשת לסלולרי ולבצע בהגדרות הסלולרי סריקה של התקני בלוטוס. יש לאתר את המכשיר הלווייני, הוא נקרא InReach, עם מספר סידורי, זהו המספר הסידורי של המכשיר. הוא יופיע ברשימת המכשירים מזמינים, יש ללחוץ על ההתקן ולהתחבר. בסיום, ההתקן יעבור אוטומטית לרשימת המכשירים המותאמים. כשפותחים את אפליקציית ארטמייט לראשונה, יש לאשר את תנאי השימוש, ויש לתת לאפליקציה הרשאה למיקום. במידה והאפליקציה שואלת האם להוריד מפות, ניתן ללחוץ Not Now, במידה ואין צורך להוריד מפות. במידה ומטייל רוצה לשימושו האישי להוריד מפות, ניתן לבצע את השלבים שמופיעים במצגת ההדרכה. על מנת להוריד מפות לטלפון הסלולרי של המטייל. אין בכך צורך מבצעי, אלא רק אם מטייל רוצה, לשימושו האישי, ניתן לבצע את השלבים ולהוריד מפות. כיצד ניתן לדעת שישנו חיבור בלוטוס תקין בין המכשיר הלווייני לבין הטלפון הסלולרי? במידה והחיבור לא תקין, האפליקציה לא תוכל לשמש אותנו. ניתן להיכנס באפליקציה לאפשרות שנקראת My InReach. כשלוחצים על My InReach במרכז המסך,
יופיע Device Connected. זה אומר שהמכשיר מחובר בבלוטוס, והאפליקציה תוכל לשמש אותנו. במידה ובתוך תגית ה-MyInReach מופיע Device Not Connected, זה אומר שישנה בעיית חיבור, או שהבלוטוס בסלולרי כבוי, או שהמכשיר הלווייני כבוי, או שהחיבור ביניהם נותק ויש לבצע חיבור בשנית. מומלץ לוודא בכל פעם טרם השימוש באפליקציה, טרם שליחת הודעה, להיכנס ל-MyInReach ולוודא שמופיע Device Connected, ולאחר מכן להמשיך לביצוע הפעולה. שליחה וקבלה של הודעות דרך האפליקציה. על מנת לשלוח הודעה בטקסט חופשי מהאפליקציה, יש להיכנס לתגית Messages. בתגית זו יופיעו כל הצ'אטים שניהלנו. כל מי שהתכתבנו איתו במהלך הטיול יופיע כאן ברשימה. אם נרצה להתכתב עם מישהו שכבר מופיע כאן, בעצם נלחץ על הצ'אט שברשימה ונמשיך להתכתב, ממש כמו בוואטסאפ. במידה ואנחנו רוצים לשלוח הודעה לנמען שטרם התכתבנו איתו, וזאת בעצם אינטראקציה ראשונה איתו, נלחץ על האייקון של יצירת אינטראקציה ראשונה. זה יוביל אותנו למסך של יצירת הודעה חדשה. בחלק העליון רושמים את הנמען. אפשר לרשום את כתובת המייל או מספר טלפון סלולרי. חשוב להקפיד לרשום מספרים סלולריים בפורמט מלא, עם הקידומת הבינלאומית. ניתן לייבא אנשי קשר ישירות מהטלפון הסלולרי על מנת לייבא את המספר במקום לרשום את המספר בעצמנו. למטה ניתן לכתוב הודעה בטקסט חופשי, בעברית או בכל שפה אחרת בה הסמארטפון תומך. ניתן להוסיף גם אימוג'י, סמיילי ולבבות ומה שרוצים. יש לשים לב לאייקון של ה-GPS. מאוד חשוב שהאייקון של המיקום בעת שליחת הודעה יהיה ירוק ומופעל. במידה והוא אפור, יש ללחוץ עליו על מנת להפעיל אותו. כשהאייקון של ה-GPS ירוק, זה אומר שההודעה תישלח עם המיקום, וגם הנמען יקבל לינק לצפייה במיקום, וגם המיקום יישמר במערכת לטובת צרכים מבצעיים. לכן יש להקפיד שכל הודעה שנשלחת, המיקום ירוק והמיקום מצורף להודעה. כשלוחצים send, במידה ונתקלים בהערה לגבי ה-GPS, יש לבחור באופן אוטומטי באפשרות של wait for GPS. בחירה באפשרות של wait for GPS תבטיח שהמיקום שישלח עם ההודעה יהיה אכן מיקום מדויק ולא מיקום אקראי. כאשר מטייל שולח הודעה מהמכשיר הלווייני, הנמען מקבל את ההודעה ב-SMS, לכן אין לאף אחד צורך באפליקציה למעט המטייל, על מנת שהאפליקציה תשמש לו כמסך וכשלט שמחובר בבלוטוס עבור המכשיר הלווייני. כך נראה ה-SMS שמתקבל אצל הנמען. הוא קיבל את ההודעה מהמטייל, המטייל שלח יצאתי לדרך, הנמען גם יכול ללחוץ על הלינק כדי לראות מאיכן נשלחה ההודעה, וכל מה שהנמען צריך לעשות על מנת לשלוח הודעה חזרה למטייל, היא להשיב בהודעה חזרה באותו חלון SMS שהוא קיבל את ההודעה מהמכשיר הלווייני. מאחר והאפליקציה היא שלט שמחובר בבלוטוס למכשיר הלווייני, ניתן להפעיל את ה-SOS גם דרך אותו שלט, דרך אפליקציה, TERTME. כמובן, יש לוודא Device Connected, חיבור תקין, אחרת גם הפונקציה הזו לא תופעל במכשיר הלווייני במידה ואין חיבור בלוטוס תקין. אין לבצע פעולה זו מהאפליקציה רק בזמן אמת, מאחר והיא מפעילה אירוע חירום.
ישנם יעדים שאוסרים על הכנסה של טלפון לווייני. טלפון לווייני הוא מאפשר שיחות קוליות. המכשיר הלווייני אינו טלפון לווייני, מאחר והוא אינו מאפשר שיחות קוליות. והמכשיר מדגם A שאנחנו כרגע עוברים עליו הדרכה, גם אינו נראה ואינו מזכיר בצורתו טלפון לווייני, ולכן ניתן להכניס אותו גם ליעדים אלו שאוסרים על טלפונים לווייניים. במידה ונשאלים במעבר הגבול בכל מדינה אליה מגיעים, יש להגדיר את המכשיר בשמו המקצועי, Emergency Text Device, מכשיר טקסט לחירום. חשוב לנו במאגנוס שמטיילים ישתמשו במכשיר והוא יעמוד לרשותם, חלילה אם צריך לשעת חירום, אבל ודאי שבשגרה, כאמצעי תקשורת לכל דבר ועניין. לכן יש לפנות אלינו בכל נושא שאינו ברור, על מנת שנוכל לסייע ליישר קו ולוודא שאופן השימוש במכשיר ברור והכל בסדר. טיסה נעימה לכולם וטיול מענה ובטוח.